לסיפור המובטח על תחנת הכוח הפרטית שלו מופעלת. שלום לאיתי אייגס, מנכ"ל פורום יצרני חשמל פרטי. שלום עידן. אז כמו שאמרתי בפתיחת התוכנית, לו היינו חיים במדינה נורמלית, היינו צריכים להיות היום אחרי טקס חגיגי ועם סיבה למסיבה, עם הפעלה של תחנת הכוח הפרטית הגדולה בישראל, אבל זה לא קרה. נכון, אנחנו יודעים פעם נוספת, ברגע שיש איזה אירוע קריטי בתהליך של הקמת תחנות פרטיות, בכל פעם נוצרת בעיה ויש עיכוב, והדברים לא זזים כמו שהם צריכים לזוז. תשמע, זה דבר מדהים בעיניי שבית הדין לעבודה שעוסק בסכסוך שיש לעובדי חברת החשמל עם המדינה סביב כל הנושא הרפורמה וכל הדברים שלהם, בגלל העניין הזה המדינה לא מאפשרת לתחנת כוח חדשה לפעול. זה נראה לי כמעט מוזר. אני מסכים, אני חושב שזאת היא הבעיה. זה כרגע בבית הדין לעבודה, זה כל פעם קורה במקום אחר. זה קרה בדליה כשהיה צריך לחבר אותה לחשמל בשביל העבודות, זה קרה ב-OPC כשהייתה צריכה לעבוד, זה קורה בכל תחנה, כל פעם יש אירוע כזה, כל פעם עובדי חברת החשמל, ועד חברת החשמל, חברת החשמל, מישהו מצליח לעשות איזשהו מהלך. זאת אומרת, מצד אחד חברת חשמל אומרים אנחנו מברכים על התחרות ואנחנו מחבקים את היצרנים הפרטיים, אבל אתה אומר כשזה מגיע למאני טיים, לרגע האמת, איכשהו משהו לא מסתדר בדרך. נכון, והנזק הוא הרבה יותר גדול ממה שרואים. העובדה שכרגע דורד לא עובדת והיא תתחיל לעבוד בעוד כמה זמן, ואם רואים תמונות של דורד זה כבר לא הדמיה. זו תחנה שהושקעו בה 5 מיליארד שקל כמעט, ועבדו עליה 12 שנים מיום הייזום ועד שהתחנה אמורה להתחיל לעבוד. ויש פה משקיעים, זאת אומרת, זה לא המדינה, יש פה אנשים ששמו פה את מיטב כספם, כולל משקיעים זרים, איך בכלל אפשר להסביר להם את הפרסה הזאת שמתרחשת במדינת ישראל? הבעיה הכי קשה באירוע הזה היא מעבר לבעיה של דורד, כי דורד בסוף, אני מקווה שהיא בדרך כזאת אחרת. מתישהו גם תעבוד כנראה. היא מתישהו תעבוד, אבל כרגע יש יזמים אחרים שנמצאים בתחילת התהליך, ואולי השקיעו מעט כסף, או שעוד לא השקיעו כסף בכלל, אבל משקיעים הרבה מאוד זמן ומאמצים כדי להגיע להקמת תחנה פרטית בישראל, למען הציבור בישראל, למען התחרות, למען המחירים הזולים יותר לציבור ולתעשייה, ואותם יזמים מסתכלים עכשיו ורואים מול העיניים תחנה שהושקעו בה 5 מיליארד שקל, מאוד יפה, אם יש לכם תמונה להראות אותה. התחנה הזאת עם 5 מיליארד שקל עומדת ומחכה עכשיו שיגמרו איזשהו תהליך חזוי של דיון בין העובדים. שעובדי חברת חשמל יחליטו שמתאים להם שהיא תתחיל לעבוד. תשמע, זה באמת, זה כל כך מקומם, ומקבלי ההחלטות לא מבינים את זה. כלומר, הרי זה באמת נשמע כמו סיפור קפקאי. תראה, זה הולך בקו אחד גם עם העובדה שכאשר ועדת יוגב ישבה והכינה את המלצותיה, ההמלצות האלה קודם כל הלכו כדי לראות איך ועד עובדי חברת החשמל מקבל אותם. זאת אומרת, אנחנו מקבלים פה רפורמה שהיא כפופה לזכות הווטו של ועד עובדי חברת החשמל. אנחנו לא נוכל להיכנס לנקודה הזאת ורק רצינו באמת להעלות את הנושא הזה לסדר. זה כל כך מרגיז ואנחנו באמת נקווה שהתחנה של דורד תיפתח ונאחל לך ולחבריך הצלחה למרות כל הקשיים. תודה שבאת אלינו איתי. תודה רבה.